ממש לא העזתי להתחיל. אז זאת הייתה ירושלים, היא הפכה להיות הבית, המולדת שלי. הם באו לירושלים, כמו כל היהודים של אז שבאו מהעיר, וקבעו להם את מקום הקבע, ושם התחילו לקבל אנשים שסופרים טיפול בעיניים. הדוד קיבל את כולם, לא עשה איפה ואיפה, ממש ככה לפי התור, לפי הרישום, אם היו ערבים או יהודים, יהודים חסידיים, הדוד קיבל אותם תמיד, ביחס כבוד, וכל אחד יודע שהוא קיבל אותו פתיחו, משהו יגיד.
מה זה לא? כמו שאתה מחזיק כל זה שלא רשום. אם השטיחים... כל זה לא רשום. אם השטיחים...
It's nice. Yeah.
Thank you.
Thank you.
שלנו פה.
כן.
אתה יודע למה אני צריכה? אה, אתה? אני חמתי את הגבירה, אמרתי את הפעם. Thank you.
Thank you.
Thank you.
את לא רואה כלום, את רואה אנשים. Thank you.
אני לא שולט Thank you.